שלום לכם. אין מקום מרכזי ומסעיר יותר לבחון בו הנגשת מחקר למקבלי החלטות מאשר מרכז המחקר והמידע בכנסת. הגוף הזה, המונה כיום כ-40 חוקרות וחוקרים במשרה מלאה, נועד לספק לחברי הכנסת מחקרים, נתונים ומחקר השוואתי שיעזרו להם לחוקק חוקים טובים יותר, לפקח על פעילות הממשלה ולהוביל דיון ציבורי מושכל. הוא הוקם רק בשנת 2000, אבל קשה מאוד להבין איך הכנסת הסתדרה קודם בלעדיו. דוקטור שירלי אברהמי עמדה בראש המרכז 11 שנים, והיא נמצאת איתנו היום כדי לספר לנו מה היא למדה על Evidence-Based Policy ועל הנגשת מחקר למקבלי החלטות בהקשר הישראלי. שלום שירלי, תודה שהצטרפת אלינו. שלום, תודה שהזמנתם אותי. מרכז המחקר והמידע בכנסת לא עוסק רק ביצירת מידע, אלא בהנגשת הידע. מה מאפיין את המידע שמקבלי ההחלטות מבקשים וצריכים? אני חושבת שכמו בכל מקום אחר, אם אנחנו רוצים שאנשים שאנחנו מייצרים עבורם ידע או מידע ישתמשו, הדבר הראשון הוא להתייחס אליהם כאל לקוחות. אם אנחנו מתייחסים אליהם כאל לקוחות, או מבחינתנו, מבחינתי כפי שציינת מנהלת לשעבר של מרכז המחקר והמידע בכנסת, ראינו את חברי הכנסת כלקוחות, וזו לא סתם מילה. כאשר רואים משתמש במידע כלקוח, אז בעצם אנחנו שואלים את עצמנו, מה המאפיינים שלו כלקוח? מה הצרכים שלו, איך נראית סביבת העבודה שלו, מה הוא צריך ואיזה מוצר אנחנו ניתן לו שיענה בצורה מיטבית על הצרכים האלה. אז הצרכים המרכזיים, המאפיין המרכזי של עבודת חברי הכנסת בהקשר של שימוש בידע ובמידע, הם קודם כל היעדר זמן. אז הדבר הראשון שצריך כדי שהם ישתמשו בידע ובמידע, זה שהמידע הזה יהיה קצר. זאת כמובן בעיה, כי מתקיים מתח בין מידע קצר לבין מידע מקצועי, מבוסס, אמין, נרחב, זה ברור. המתח הזה מתקיים גם באקדמיה, אבל הוא בוודאי מתקיים במקום של מחקר, שאפשר לקרוא לו מחקר שימושי, מחקר במדיניות ציבורית. אז הדבר הראשון הוא באמת היעדר זמן, הצורך של חברי הכנסת ללמוד הרבה נושאים בזמן קצר. והדבר השני הוא באמת המגוון, כי חבר כנסת שנכנס לדיון ורוצה, כפי שציינת, שהשימוש שלו במידע יהיה מושכל, שהדיון יהיה מושכל, שיהיה בו evidence-based policy, שתהיה מדיניות מבוססת נתונים, אם הוא בא כבר עם העמדה הזאת, או גם, לשמחתנו, מרכז המחקר והמידע הצליח לחנך את חברי הכנסת שכדאי להיות בעלי העמדה הזאת, אז גם יש לו זמן קצר ללמוד את הנושא, וגם יש לו מגוון עצום של נושאים, ובזה הוא מאוד שונה מהאקדמיה, שבחלקם הוא לא יודע שום דבר, ולמרות שהוא לא יודע שום דבר, שהוא נכנס לדיון שלפעמים הוא יודע כמובן, יש נושאים שבהם חברי הכנסת מתמצאים ומיומנים, אבל יש נושאים שהם לא יודעים עליהם שום דבר, ולמרות זאת האצבע שלהם שווה כמו האצבע של מישהו אחר שמגיע עם תחום מומחיות, עם ידע מאוד גדול, ולכן מה שצריך, שני האתגרים המרכזיים, הם א' באמת לנסות לצמצם מאוד את האופן שבו מונגש הידע, ודבר שני, ללמד נושא, גם אם זה נושא שחבר הכנסת לא ידע עליו שום דבר, כך שהוא יוכל להיכנס לדיון לא כמומחה, אבל בוודאי כמישהו שיכול לשאול את המומחים שמשתתפים בדיון, שאלות מקצועיות על מנת שיוכל לקבל החלטות. זה מעניין, אז בעצם המטרה שלך היא לאו דווקא ללמד את הנושא כמומחה, אלא לאפשר לחבר הכנסת או לחברת הכנסת להיות מסוגלת לדבר עם המומחים כשווה בין שווים, או לשאול אותם שאלות נכון. מושכלות. אז איך באמת מתרגמים ידע תיאורטי לכזה שניתן להשתמש בו בפרקטיקה? אז יש הרבה מאוד שיטות והרבה מאוד טיפים שאנחנו למדנו ופיתחנו במשך השנים, אבל אני חושבת שהכי חשוב הוא באמת להשתמש בשפה מאוד פשוטה. כי כאשר אנחנו מדברים על ידע מקצועי, יש פיתוי מאוד גדול להשתמש במושגים מקצועיים, להשתמש במונחים, להשתמש בז'רגון מקצועי. כל הדברים האלה לא טובים ולא שימושיים, כאשר אנחנו רוצים להנגיש ידע, ואנחנו מדברים פה על הנגשת ידע או הנגשת מידע, כאשר אנחנו רוצים להנגיש ידע למישהו שאיננו מצוי בנושא או שמצוי בנושא באופן מאוד ראשוני. אז הדבר הראשון הוא באמת לכתוב פשוט, לכתוב קצר כמו שאמרתי, וגם כל מיני טיפים שימושיים מאוד פרקטיים, למשל, כאשר כותבים על איזשהו נושא מאוד מקצועי, אז להציג מילון מונחים. אפשר להציג את מילון המונחים בסוף המסמך, יכול להיות שיש כאלה שיודעים, וזה קצת יעליב אותם אם יהיה מילון מונחים בהתחלה, אבל כן, מי שצריך שיהיה לו מילון מונחים. עוד דבר שמאוד חשוב, וגם משתמשים בו במרכז המחקר והמידע בכנסת באופן שוטף, זה הפניה בהערות שוליים למקורות. אנחנו רוצים שחברי הכנסת ידעו לא רק שיש מכון מחקר, כפי שציין, גדול עם 40 חוקרים שיושב בתוך הכנסת, אלא שמכון המחקר הזה משתמש בכל הידע המקצועי, בכל הידע המדעי הכי עדכני, ולכן כל עובדה וכל נתון שמופיעים במסמך, יש להם הפניה בהערת שוליים אל המקור שלהם,
גם כדי שחבר הכנסת ידע שזה בסדר, אפשר לסמוך על זה, זה אמין, זה מקצועי, זה עדכני, וגם באמת, אם הוא רוצה, או אחר כך קוראים, אמרתי שחברי הכנסת הם הלקוחות הראשונים, אבל יש לקוחות משניים שהם כל אזרחי המדינה, כל מסמכי מרכז המחקר והמידע של הכנסת נמצאים באתר הכנסת לשימוש הציבור, ולכן כל אחד יכול ללכת להפניה במקורות בהערות השוליים, להרחיב קריאה, ללכת משם למקורות נוספים, וללמוד יותר על הנושאים, שכמו שאמרתי, במסמך מוצגים בקצרה. אז בעצם אם חברי הכנסת צריכים ללמוד על מגוון עצום של נושאים, זה אומר שגם אתם צריכים ללמוד על מגוון עצום של נושאים, שבחלקם אין לכם מושג, ואני תוהה, למה בעצם אתם מכינים איתם סקירות בעצמכם, ולא פונים למומחים באקדמיה שיכינו לכם את הסקירות האלה? אז קודם כל, שני דברים אני אגיד על זה. קודם כל, פונים למומחים באקדמיה כמקורות מידע במסמכים. הסיבה שלא פונים למומחים באקדמיה כדי שיכינו את הסקירות האלה, היא בדיוק הסיבה שבגללה אברהם בורג, יושב ראש הכנסת, אמר, אני רוצה מכון מחקר מבית, מכון מחקר שיושב בכנסת. כי כדי לכתוב מסמכים שחברי הכנסת משתמשים בהם, וזאת המטרה בסוף, המטרה היא לא רק לכתוב מסמכים טובים, אלא לכתוב מסמכים שישתמשו בהם לתהליך קבלת החלטות, צריך להבין את הזירה היטב, צריך להבין את הזירה לעומקה, צריך שהחוקר שכותב את המסמך יהיה זה שאחר כך הולך עם חבר הכנסת לדיון בוועדה, נמצא בוועדה, יכול ללחוש לו באוזן, יכול להגיש פתק, זה קורה הרבה ליושב ראש הוועדה, שים לב, שאלת שאלה ולא ענו לך, או שים לב, היה משהו במסמך שלא העלו בדיון, או שים לב, נציג הממשלה אמר משהו שסותר את הדברים שאנחנו כתבנו, זה כמובן המקום שבו הכוח הכי גדול של מרכז המחקר והמידע, בחשיבה הביקורתית, ביכולת להסתכל באופן ביקורתי, לאפשר לחברי הכנסת להסתכל באופן ביקורתי על נתונים שמגיעים מהממשלה, לפקח על הממשלה, הזכרתי את זה, אז זאת הסיבה הראשונה. צריך שהחוקרים האלה יהיו חוקרים שנמצאים בתוך הבית. אבל הסיבה השנייה היא סיבה קצת מצערת, טווחי הזמן שבהם עובדת האקדמיה, ואתם יודעים את זה מצוין, הם טווחי זמן שונים מאשר טווחי הזמן שבהם עובדים מקבלי החלטות. זה טוב ורע, אבל כשחבר כנסת מבקש מסמך לדיון, הוא רוצה אותו לאתמול. אם הוא רוצה אותו להיום, זה כבר נותן מרווח נשימה, וזאת לא קלישאה, זה באמת. אנחנו יודעים, אני גם מלמדת באקדמיה, אני מלמדת קורס שנקרא הנגשת מידע למקבלי החלטות, כותבת מאמרים בנושאים האלה, גם בנושאים אחרים. אנחנו יודעים שהאקדמיה עובדת בטווחי זמן אחרים לגמרי, של חודשים, לפעמים אפילו של שנים, אלה לא טווחי הזמן שבהם הכנסת עובדת. זה אכן, הלוואי שהיה אפשר לבקש מחוקרים באקדמיה לכתוב מסמכים עבור הכנסת, אבל זה מתנגש בכמה וכמה מקומות, מבחינת מקצועיות, בוודאי שמשתמשים גם בחוקרים מהאקדמיה, ובוודאי קל וחומר במאמרים, שמשתדלים שהם תמיד יהיו הכי מקצועיים, הכי עדכניים, מכתבי העת הכי רלוונטיים, בשביל זה גם יוצאים לכנסים בארץ ובעולם, מציגים מחקרים בכנסים בארץ ובעולם, בדיוק בשביל לדעת איפה נמצאות הזירות העדכניות, כמו שזה חשוב באקדמיה. אבל כשחוקר מהאקדמיה יכתוב, יש כאן כניסה לזירה שיכולה לייצר מתחים מכמה סוגים, מתחים מבניים. אז בעצם את אומרת, מאוד חשוב לנו לא רק לייצר סקירה מצוינת על שישתמשו בה, אז באמת אחרי שהנגשת את הידע, יש לך דרך לדאוג שישתמשו בו? יש הרבה דרכים. קודם כל, כמו שאמרתי, צריך להבין מי זה חבר הכנסת כלקוח, מה המאפיינים שלו ולייצר מוצר. מבחינתי המסמך הזה הוא מוצר. אם זה באמת מוצר שעונה לצרכים שלו כלקוח, אז הוא ישתמש בו. מה שאנחנו רוצים שהוא באמת יקרא את המסמך ויגיד, זה בדיוק מה שהייתי צריך. יש פה גם סקירה על הנושא, יש פה גם סקירה על המצב החוקי הקיים, את מה רוצים לשנות, מי השחקנים בזירה, זה נותן לי מפה, מה המצב בעולם, ככל שמספיקים, שוב, עניין של מגבלות זמן, לעשות סקירות משוות בינלאומיות, לראות מה המצב בעולם, אומדני עלות, כמה זה עולה, חלופות ככל שמספיקים. אם יש את כל הדברים האלה לחבר הכנסת בידיו, אז הוא באמת ישתמש. אז זה דבר אחד מבחינת התוכן של המסמך. אבל יש דברים, עוד פעם, בהקשר של טיפים יותר שימושיים, טיפים פרקטיים, של איך גורמים לו לקרוא. למשל, אפילו לשלוח את זה במייל, ואנחנו יודעים שחברי כנסת מקבלים מאות מיילים ביום, ולדאוג שבשורת הנושא יהיה כתוב משהו שיגרום לו לפתוח את המייל הזה, שבשורת הנושא יהיה כתוב, נשמח לקראת דיון בהצעת חוק שלך בוועדת הכלכלה, שמתקיים מחר בבוקר. אם זה יהיה כתוב ככה, יש סיכוי שהוא יפתח. בזמנים שהיום נראים מימי הדינוזאורים, אבל הם לא נורא רחוקים, היינו שולחים בפקסים, חברי הכנסת ישנים במלון במשך השבוע, היינו שולחים בפקסים למלון, מתקשרים לקבלה במלון ואומרים, יש לכם חבר כנסת, אנחנו מבקשים שהמסמך הזה יגיע אליו לחדר. אז הדבר הזה שמבחינה טכנית זה יגיע אליו, שהוא ידע שזה קיים, שהוא ידע שהוא צריך לקרוא את זה, הוא מאוד חשוב. ודבר נוסף, שוב בהקשר של למה השתמשו,
אנחנו מוסיפים הרבה פעמים, בעיקר לשימושו של יושב ראש הוועדה שמנהל את הדיון, אבל גם לחברי הכנסת, שאלות לדיון, כאלה שהוא יוכל שוב בדיון, לא מכוונים אותו, אני מאוד נזהרת מלהשתמש במילה נכון ולא נכון, לא מבחינת מה נכון ומה לא נכון, אלא מבחינת מה העיקר, מה עיקרי הדברים, גם תקציר מנהלים אגב, זה חלק מהתשובה של השאלה למה השתמשו, כמובן יש ויכוח, אם יכתבו תקציר, אולי יקראו רק את התקציר, אז אני תמיד הייתי אומרת לחוקרים כמנהלת המרכז, עדיף לי שיקראו רק את התקציר, אבל את התקציר יקראו, מאשר יקבלו מסמך של 50 עמודים ללא תקציר, ולא יקראו בכלל כי אין להם זמן. אז כל הדברים האלה הם טיפים קטנים, הם טיפים שימושיים, חוץ מהמקצועיות, חוץ מהאמינות, חוץ מהעדכניות, שבאמת חושבים כל הזמן מי נמצא בצד השני, מי בעצם אחרי זה מחזיק את זה ביד, איך נראית סביבת העבודה שלו, וזה גם חוזר שוב לשאלה שלך על חוקרים מהאקדמיה, איך נראית סביבת העבודה שלו, איך נראית זירת העבודה שלו, ומה אנחנו עושים כדי שבאמת הידע הזה והמידע הזה יבואו לידי ביטוי בעבודת הכנסת, ולשמחתי הרבה, הם אכן באים לידי ביטוי באופן מסיבי בכל הדיונים. ראינו בקורס, סליחה שאני לוקחת כאן צד פסימי שנייה, ראינו בקורס הרבה פעמים מקרים שאנשים משתמשים בידע מדעי כדי לשכנע את עצמם שהם צודקים, או שהם בוחרים את העדויות שתומכות במה שממילא הם רצו לעשות. זה ככה מעורר את השאלה האם ידע מדעי הוא כוח בקבלת החלטות מושכלת. איפה את רואה את המקומות שבהם חברי הכנסת באמת משנים את דעתם, או לומדים נושא ומקבלים החלטה מושכלת, ואיפה את רואה את המקרים שבהם אנשים לוקחים את כל הדוח ומוצאים ממנו את הדבר האחד שמסכים עם מה שהם רצו להגיד ממילא, והם משתמשים בו. אז אני חושבת שגם על זה התשובה היא יכולה לכלול כמה חלקים. קודם כל צריך לזכור שחברי הכנסת הם יצורים מיוחדים, הם פוליטיקאים. פוליטיקאים זה סוג אנושי מיוחד במינו, גם בהקשר של שימוש בידע ושימוש בקבלת החלטות, הם באו כדי לקדם נושאים, כדי לקדם ערכים שבשמם הם נבחרו, כדי לקדם אג'נדות שעליהן הם נבדקים ונבחנים ויבחרו בפריימריז הבאים. את כל הדברים האלה צריך לקחת בחשבון, וכן, יכול להיות שבחלק מהמקרים הם ישתמשו בזה על מנת לחזק עמדות שהיו להם מקודם. זה קורה לחברי כנסת, כמו שזה קורה גם למקבלי החלטות וגם לאנשים אחרים שמשתמשים בידע. אבל אני חושבת שוב שככל שהידע יהיה מקצועי, ככל שהוא יהיה יותר אמין, אז הוא יאפשר לחברי הכנסת באמת גם לשנות את דעתם, וראינו הרבה מקרים במרכז המחקר והמידע של הכנסת, שחבר הכנסת אמר, הייתה לי עמדה, שכנעתם אותי עם העובדות, שכנעתם אותי עם הנתונים, שיניתי את עמדתי. אז הדבר הזה הוא מאוד חשוב, אני חושבת שיש לזה עוד היבט, והוא שוב קשור לעניין של להבין את הזירה. השתמשת בביטוי המאוד מאוד חשוב, ידע זה כוח, שהוא כמובן קלישאה, אבל הבעיה של קלישאות שהן נכונות, בגלל זה הן קלישאות, בגלל זה חוזרים עליהן כל כך הרבה, בוודאי שידע זה כוח. בהקשר של הכנסת, ידע הוא כוח, כי אמרתי קודם, ואני חוזרת את זה עכשיו בהקשר לשאלה הזאת שלך, שידע הוא כוח בכנסת, באפשרות של חברי הכנסת להשתמש בידע כדי לפקח על הממשלה. עכשיו, לפקח על הממשלה זה נשמע ביטוי תיאורטי, אבל כאשר חבר כנסת, באמצעות נתונים שמרכז המחקר והמידע מספק לו, יכול להגיד לשר בממשלה, אתה מביא לי נתונים, אתה אומר לי משהו, אבל מרכז המחקר והמידע בדק לי, זה לא נכון, זה אחרת. זה נותן כוח עצום לחבר הכנסת מול הממשלה, מול השר, מול פקידי הממשלה, גם באמת לבוא עם ידע, לבוא מצויד בידע, לפעמים ידע יותר גדול מאשר באים איתו פקידי הממשלה או השרים, וגם באמת כדי לאפשר את היכולת שהכנסת לא תהיה חותמת גומי של הממשלה. הלוא הרבה פעמים אומרים, הכנסת היא חותמת גומי. מתי הכנסת היא חותמת גומי? כאשר חבר כנסת מקבל נושא להחלטה, ואין לו שום ידע אחר. אז למה שהוא לא יהיה חותמת גומי? הוא לא ידע אחרת. אבל אם יש לו מרכז מחקר ומידע בתוך הכנסת, שמביא לו ידע אחר, שמביא לו חלופות, אז הוא יכול, זה מאפשר לחבר הכנסת להגיד, רגע, אתם מציגים לי נושא, כולל ההחלטות שאתם רוצים שנקבל, אבל יש לי פה מסמך שיש בו חלופות אחרות. זה כוח עצום לחברי הכנסת. דוקטור שירלי אברהמי, תודה רבה לך על שיחה מרתקת. תודה רבה, שמחתי, ובאמת שרק נדע גם לייצר ידע מקצועי וטוב, ובעיקר להנגיש אותו. תודה. אמן ואמן.